אוקיי, תחיל לרוץ. אבל לא תתקע. כן. לא, שהטסטר דולק. כן? אוקיי. עכשיו צריך את זה. אין חשמל. המנורה לא דולקת. כן? אז זה דולק. את האביזרים. תראה לו את כל האביזרים. שלום. מנורה לא דולקת. אוקיי. זה נשים בצד. נשים בצד. אתה תעבד עם 220 עם הדקים האלה, אלוהים שמור. לא שום דבר. נתק את זה. נתק את זה. ואת זה. נתק לו את המנורה. אוקיי. דולקת. בסדר, רואים? אוקיי. יפה, תפסיק.